בעשייה הכל כך חשובה של תנועת חב"ד. חב"ד זה פוליטיקה? חב"ד, יאיר לפיד, זה לכל אחד, זה עם כל הלב. חב"ד זה להניח תפילין לכל אדם. חב"ד זה לבוא ולעשות מבצעים. אני זוכר את עצמי בבית חב"ד במבשרת ציון, הלכנו לאסוף אוכל לנזקקים בשוק מחנה יהודה. יאיר לפיד, לא שאלנו שמה בבית חב"ד במבשרת ציון מי מצביע עוצמה, מי מצביע מרץ, מי מצביע ליכוד, מי מצביע מפלגת העבודה. לכולם אספנו, לכל מי שהיה צריך. חב"ד זה תפילות, חב"ד זה קירוב לבבות, חב"ד זה אהבת ישראל. יאיר לפיד, כשאתה מדבר על חב"ד כתנועה פוליטית, הייתי מציע לך, לך לחב"ד, לך לאנשי חב"ד, לך לבתי חב"ד, תשוחח עם שליחי חב"ד. אולי היית מבין שחב"ד זה תנועה של כלל ישראל, לכל אחד, אהבת ישראל עצומה. יישר כוח ענק לחבר הכנסת עמיחי אליהו ולכל מי שהשתתף והצטרף, כמובן ליושב ראש הקואליציה, לקואליציה כולה, לחוק הכל כך חשוב, הנצרך, הנדרש וההיסטורי הזה, שאולי נותן קצת הכרה והוקרה לחב"ד, לדרכו של הרבי ולמסירות נפש ואהבת ישראל הכל כך גדולה וחשובה. תודה רבה.